בוקר טוב לכולם, שלום, נעים מאוד. אז אני נועם, ואני מדען, אני פותח לכם את הבוקר בבוקר מדעי, ובא לספר לכם על ההרצאה שלי שנקראת החיים בסרט. ההרצאה נולדה בסיום הדוקטורט שלי, כשבאתי לספר לאנשים על מה אני עושה, ונתקלתי בפרצופים מאוד עמומים, כשהייתי אומר לאנשים משהו כמו חקרתי מנגנוני תיקון נזקי DNA ואינטראקציות חלבון, ואומרים לי, למה חלבון? אולי חלמון? אז הבנתי שיש פער גדול בידע, בציבור הכללי, שגורם לזה שאנשים לא מכירים ולא יודעים על דבר מדהים לגמרי שקורה היום, שמתרחש לנו מתחת לאף, והוא המהפכה הביוטכנולוגית. בעצם במקביל למהפכה הרבה יותר מתוקשרת של האינטרנט, של המחשוב, שאנחנו כולנו לוקחים בה חלק פעיל, לדבר על הדברים, יש מהפכה שהיא לא פחות דרמטית, שעומדת לגעת בחיים שלנו, באיכות חיינו, אולי אפילו באורך של החיים שלנו, והציבור לא יודע עליה דברים. אז התחלתי לחשוב מה הסיבה, וגיליתי שאחת הסיבות המרכזיות היא שבאמת אנשים מאמינים שזה מאוד מסובך. עכשיו, בטח לא יבוא ויגיד לכם שהחיים הם לא דבר מסובך. החיים מסובכים. אבל האמת היא שהעקרונות שעל פיהם פועלים החיים הם באמת לא מסובכים. והחלטתי לקפוץ למים לקראת סיום הדוקטורט שלי, ולכתוב הרצאה שתנגיש לאנשים שאין להם רקע מדעי, את עולם את הביוטכנולוגיה, את הביולוגיה, את מדעי החיים, ואת כל הדברים המרתקים שקורים היום. אז זה דבר אחד. דבר נוסף שגיליתי כשחקרתי וניסיתי להבין את הפער הזה בין ההתרגשות ממה שקורה היום ובין החשיפה בציבור, היא שיש גם נושא של פחד. בכל זאת אנחנו מדברים פה על להיכנס לחיים עצמם ולהתחיל לשחק עם המולקולות של החיים, להתחיל להתעסק עם ה-DNA שלנו, וזה דבר שהוא מרתיע אנשים. ועל הבסיס של הפחד הזה גם מגיעה הוליווד, שתמיד מציגה את המדען באור אפס, לא מי יודע מה, ואז גם לקחתי את זה קצת אישית. תמיד סרטים על מדע מתחילים באיזה מדען עם איזה ניצוץ, זיק מטורף בעיניים, שמבטיח הבטחה גדולה, אבל פתאום בדרך הוא מפוצץ כמה בניינים במקרה הטוב, או משמיד את כל האנושות. אז גם החלטתי לצאת קצת להגן על שמי המדענים, ולספר לכם שבסך הכל הכוונות שלנו הן באמת טובות, וקצת לחבר אתכם לדברים מאוד מאוד מרגשים שקורים היום. אז בהרצאה שלי החלטתי לעשות את זה בדרך קצת מיוחדת, ולהתחבר לקולנוע שהוא גם תחום שמאוד קרוב לליבי באופן אישי, ולצאת משם. אז אני מספר על כמה דברים מאוד מיוחדים שקורים היום בעולם, אם זה בהנדסה גנטית, אם זה ברפואה מותאמת אישית, בפרויקט הגנום, תאי גזע, עוד כל מיני דברים שאני אגע בהם בקצרה, ואני אתן לכם חשיפה אליהם. ואני עושה את זה דרך הקולנוע, כי הקולנוע התלבש מאוד חזק על הפחד הזה שיש מכל המהפכות הביוטכנולוגיות שקורות היום, ובנו הרבה סרטים על הבסיס הזה. אז אני ניגש לסרטים, ומצד שני, דרך אגב, הרבה פעמים גם תסריטאים ובמאים בדמיון שלהם מקדימים מאוד את המדע ומייצרים אתגרים למדענים שאחרי זה באים ומשלימים את הפער הטכנולוגי הזה ומגיעים לאותם המצאות שהקולנוע חזה. אז אני עובר ומראה לכם כמה קטעים מסרטים שאני מאוד אוהב באופן אישי, ומתוך הקטעים האלה, מתוך הסרטים האלה, אני ניגש לנושאים המדעיים, ובשפה כלילה, קולחת ופשוטה להבנה, אני מכניס אתכם לתוך העולם שלי, נותן לכם הצצה, כך שאחרי זה כשתקראו על התפתחות כזאת או אחרת, מילים כמו מוטציה וחלבון ו-DNA לא יהיו זרות לכם. אז מה מתחילים? אפשר לדבר על הנדסה גנטית. לוקחים יצורים ומהנדסים להם את הגנים. לדוגמה, טוב, אפשר להירגע, אין עדיין כריש יונה, אתם יכולים להסתובב ברחוב בשקט, לא ייפול עליכם דבר כזה. בכל זאת, בתחילת שנות ה-80, כשנולדה ההנדסה הגנטית בעמק הסיליקון בקליפורניה, זה קרה במסגרת חברה שנקראת ג'ננטק, שגם שחררה לשוק בשנת 82 את התרופה המהונדסת הראשונה שנקראת הומולין. הומולין הוא תחליף לאינסולין, שכידוע ניתן לחולי סוכרת. עד שנכנסה הביוטכנולוגיה, הומולין היה מופק משני מקורות, או מגופות, לא עלינו, או מחזירים שקרובים לנו מאוד מבחינה גנטית, יש יגידו לא רק,
וההומולין נכנס לשוק בתור התרופה המהונדסת הראשונה, התרופה הביולוגית המהונדסת הראשונה, כאשר לקחו חיידק ופשוט לימדו אותו לייצר את האינסולין האנושי, והיום מפיקים את האינסולין הזה מתוך חיידקים. אז כל האינסולין שחולי סוכרת מזריקים היום מגיע ממקור כזה. אז אוקיי, 10 דקות הזה קצת הבהיל אותי, אז בסדר, לא, בסדר. זהו, האמת שפה גם מקום לעוד איזה מין גילוי נאות קטן. אני בגיל 22 אובחנתי כחולה במחלה כרונית שליוותה אותי במשך כל שנותיי הבוגרות. סיפור אחר וארוך ולא סימפטי, אבל האמת היא שמה שהעמיד אותי בסופו של דבר על הרגליים היא תרופה מהונדסת שמיוצרת בתאים של עכבר, ואז בעצם החיבור הזה הוא חיבור שאני בא לנושא הזה באמת לא רק מהראש אלא גם מהבטן, ולכן אני גם שמח לדבר ולספר לאנשים על המהפכה המאוד מרגשת הזאת, לא מהצד של המכונה של הכסף, אלא באמת מהצד של מה אנחנו כאנשים מרוויחים. אז אני מדבר על תרופות, אני מדבר הרבה על חקלאות מהונדסת, נושא שמעניין מאוד את הציבור היום. הצלחת של כולנו מלאה במזון מהונדס, דברים שאתם לא מדמיינים בכלל הם מהונדסים, ואני מדבר קצת על הפלוסים והמינוסים, על מה טוענים אנשים שבעד, מה טוענים אנשים שבנגד, בעיקר להביא לכם את הידע הזה. עובר על דברים כמו המוצר הראשון, העגבנייה, המוצר המהונדס הראשון, עם חיי מדף ארוכים, דרך התירס שעמיד למזיקים, אורז שמכיל ויטמין A שהוא יכול לפתור מחלה מאוד קשה של חוסר בוויטמין A במזרח הרחוק ועדיין לא הגיע לשוק בגלל חששות, דרך דברים כמו עצים מהונדסים שגדלים בקצב הרבה יותר מהר לתעשיית העץ, או יותר דברים מיוחדים כמו עצים שמהונדסים לאתר זיהומים כימיים על ידי זה שהם משנים את הצבע. זה קצת דוגמאות, וגם דברים יותר קיצוניים שאנחנו רואים היום, כמו בננות שמכילות חיסונים, שבעזרתם אפשר בקלות לחסן אוכלוסיות גדולות, ותפוחים שמכילים חומרים נוגדי הששת, וכן הלאה ועל העולם שלם של התפתחויות, שאני גם מספר עליו וגם נותן באמת כלים להבין איך זה קרה, איך יצרו את זה. פרויקט הגנום, עוד משהו שאני נוגע בו בהרצאה, משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי בעולם, קרה בשנת 2001, רוצף הרצף הגנטי המלא של בן אדם, פרויקט שחברו הרבה גופים גדולים בשביל להוציא אותו לפועל, עלה $3 מיליארד, טלנובלה שלמה בפני עצמה, עם הרבה תככים ומזימות, סיפור מאוד מעניין. כשהפרויקט הסתיים וביל קלינטון וטוני בלר עמדו על הבמה וסיפרו על זה לעולם, ביל קלינטון אמר, תוך 10 שנים מהיום נראה את הסוף של רוב אם לא כל תחלואי האנושות. נו, עברו יותר מ10 שנים, אני מניח שאתם מכירים איזה אדם אחד או שניים עם איזושהי בעיה בריאותית כזאת או אחרת, ויש באמת הרבה ביקורת על הפרויקט הזה, האם הביקורת נכונה, האם היא לא נכונה, מה בכלל קיוו להשיג, כל הדברים האלה הם דברים שאני מספר עליהם. מתוך פרויקט הגנום נולד גם דבר נוסף שנקרא רפואה מותאמת אישית, זה איזשהו buzzword ששומעים אותו היום הרבה, מה המשמעות של רפואה מותאמת אישית, איך לוקחים ועל בסיס המידע הגנטי של כל אחד מאיתנו, בעתיד להתאים לנו את הטיפול הנכון והמדויק, לחסוך הרבה כסף, הרבה סבל, לייעל מאוד את הטיפול במחלות שונות. נדבר על רפואה מותאמת אישית, תן לכם תחושה אמיתית של מה זה הדבר הזה, תקווה מאוד מאוד גדולה לאנושות, ובעצם זה סגנון הדברים שאני מדבר אליהם. בשביל לתת לכם תחושה יותר טובה של איך נראית ההרצאה שלי, בחרתי לקחת חלק אחד ולתת לכם את הפרק המלא. והחלק שרציתי לדבר עליו זה תאי גזע, כי זה משהו שאני מאוד מאוד מחבב. אז אנחנו נעשה את זה בצורה כזאת. קודם כל נראה מה הוליווד אומר שאפשר לעשות מספרת שאפשר לעשות עם תאי גזע, ונעשה את זה דרך סרט שאני באופן אישי מאוד אוהב, שנקרא האלמנט החמישי, סרט שמככב בו ברוס וויליס, גיבור ילדותי, ונראה קטע קצר מהסרט, נראה מה אומרים בהוליווד שאפשר לעשות עם תאי גזע, אחרי זה נדבר טיפה על מה זה באמת ואיך אנחנו מנצלים אותם. Is there any danger? No. We put it through the cellular hygiene detector. The cell is, for lack of a better word, perfect. Okay, go ahead. But Mr. Perfect better be polite, otherwise I turn him into cat food. Activate it.
Tissue processing. Ten seconds to ultraviolet protection. This is the last phase. The cells are bombarded by slightly greasy solar atoms, which forces the body to react to protect itself. That means growing skin. Wonderful. Reconstruction complete. Remove the shield. Told you. Perfect. אז נדבר על תאי גזע בדקה. תאי גזע הם יצור מאוד מיוחד, קצת כמו שהיו אומרים עליי כשהיו מזמינים את אמא שלי לנזוף בה בישיבות מורים, יש להם פוטנציאל. הם יכולים להיות מה שהם רוצים. באמת, גזע, כשהוא עובר תהליך שנקרא התמיינות, יכול לבחור להפוך לתא דם לבן או לתא דם אדום, או אם הוא בוחר מסלול אחר, יכול להפוך לתא עצב. אנחנו בעצם כמדענים לנצל את היכולת הזאת ולכוון תאי גזע על מנת להפוך לתאים, לכל מיני תאים, במטרה להשתמש בהם ברפואה. שוב, אנחנו מדברים פה קצר, בהרצאה שלי אני נוגע בזה קצת יותר לעומק ונותן לכם תחושה של התחום המרתק הזה, אבל אם ראינו מה הוליווד אומרים שאפשר לעשות עם תאי גזע ומה המדע אני אומר שאפשר לעשות עם תאי גזע, מעניין לראות איפה אנחנו עומדים היום. זה יעשה יותר טוב ממני פרופסור טוני עטלה, שיספר לכם כרגע, וזה נסיים, על מה אנחנו היום מתכננים לעשות עם תאי גזע. And then the most complex are the solid organs. For solid organs, they're more complex because you're using a lot more cells per centimeter. This is actually a simple solid organ like the ear. It's now being seeded with cartilage. That's the mold. That's the oven-like device. Once it's coated, it gets placed there, and then a few weeks later we can take out the cartilage scaffold. This is actually digits that we're engineering. These are being layered one layer at a time. First the bone, we fill in the gaps with cartilage, we then start adding the muscle on top, and you start layering these solid structures. Again, fairly more complex organs. But by far, the most complex solid organs are actually the vascularized, highly vascularized, a lot of blood vessel supply, organs such as the heart, the liver, the kidneys. This is actually an example, several strategies to engineer solid organs. This is actually one of the strategies. We use a printer, and instead of using ink, you just saw an inkjet cartridge. We just use cells. And this is actually your typical desktop printer. It's actually printing this two-chamber heart, one layer at a time. You see the heart coming out there. It takes about 40 minutes to print, and about 4 to 6 hours later, you see the muscle cells contract. אז זה מדע בדיוני וזה מדע באמת, ואני אשמח לספר לכם עוד הרבה על זה. אלה הנושאים שאני מדבר עליהם. תודה רבה, יום מוצלח לכולם.